השיחה היומית, הקשר עם רבינו הקדוש, באמצעות סעיף השיחה סרן, הלכנו בספר י' בייז, הלכנו עדיין פה, ליד הציון הקדוש של רבינו הקדוש רב נחמן. אומר רבינו, אלו הרויצים ליאס אנושים קשירים, ולהיכונס בעבודת השם. בדרך כלל, אזי יש להם בלבולים גדולים, ומניאס גדולויס, בלבולים בראש, בלבולים בלב, ומניאס, מניאס, לפעמים ממש בונים אותם. כסף, הורים, אישה, ילדים, שוור, שוויגר, חברים, לפעמים אנשים חיצוניים. מניוס, ואינם יכולים לוסס עצו לנפשום, איך לעשויס, הם לא יודעים מה עושים, מחמס גודל הבלבולים והמניוס שיש להם. וכל מה שרויצים לעשויס בעבודת השם, כל שלהם לעשויס כבורו. כמו שרבינו כבר אמר בסעיף י' א', של אתמול, שנעשים דברים גדולים מכל תנועה ותנועה ומכל מחשובה ומחשובה שיש בתוך הבלבולים, ורבינו מחזק אותנו שם. אל תתבלבל, תמשיך את שלך, כי בסופו של דבר, כשתסיים, כשתגמור, בכל דבר יהיה דברים גבוהים בשמיים. שאמרנו כבר אתמול שזה הסוד של ספירה סוהמר אחרי יציאת מצרים, עד שמגיעים לשבועס, יש זמן של המתנה, מרבינו כן. נכון, יש מצב שאתה לא יכול, כל מה שהצרוי צלסס בבוידס השם קרוי, אתה לא מצליח לעשות. דה, בא רבינו ומחזק אותנו עוד פעם ואומר, דה, שזה בעצמוי, שהם מסייגים ולהוטים. בברן, לסס איזה אבוידה, אוי לקדש עצמוי, באיזה קדושה. כן, בסור מרע, בעשי טוב, אף על פי שאינם יכולים לבימו קרו. זה, אפילו זה לא יצא לפועל. התוירה והתפילה והמיצס והסור מרע, אבל היית להוט, אז גברנט, התגעגעת, התייגעת, זה לא נאבד. אף על פי שאינם יכולים למקור, זה בעצמוי, שהם מסייגים ולהוטים אחרי זה, ובחינס קורבונויס, מבחינס כי הולכו, או הרגנו כל היום, נחשבנו כצוין טבחו. וכתוב בתיקון הזויה שזה בחינס תפילה שבחינס קורבונויס. פלא פלא פלויס, חיזוק עצום שרבינו הקדוש רב נחמן, שפה נמצא הקבר שלו, הציין שלו, ואנחנו לומדים את הספר שלו, ליד קברוי, ישיבו על קברוי, וככה מעבירים את זה לחברים. חיזוק, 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 לא ליפול משום דבר, להמשיך לעשות, להתגעגע, להתייגע, לתרוח, להיות להוט, גם כשזה לא יוצא מכוח אל הפועל, מחמס הבלבולים במחשוב, הבלבולים בלב והמניאס, תמשיך בשלך. ובדי, בסופו של דבר תצליח לעשות את הכל. אבל גם אם לא חלילה וחס, זה לא הולך לאיבוד, זה בחינס קורבן, זה קרבת קורבן לקדוש ברוך הוא.